או יום אחד גם בפסח, הגיע שעה שישית, שעה שביעית שסופרים את החמץ, הולך, וכולם אין להם חמץ בבית, שרפו את כל החמץ. בא לבית של יהודי אחד, בא לבית של יהודי אחד, של גוי אחד, ושם ברוסיה היה אסור למכור יש, יש זה יין שרף, כל הוודקות ואלה אסור למכור, ושתופסים אותו זה סיביר. מה רוצה? רב. אומר לו, סשה? אומר לו, כן. וודקה יש? אין וודקה, אסור! אסור. הרב עושה ככה, מראה לו את $100. אין וודקה, כן יש. נכנס בפנים, כמה בקבוק רוצה? נתן לו $100, לקח. הלך לבית של השני, ולדיק. מה רוצה? ולדיק? יש וודקה? אסור וודקה! מראה לו $100. יש קצת. בקיצור רבותיי, יש קצת, יש הרבה, כולם יש להם בבית וודקה. אחרי זה הלך דפק בבית של ישראל כץ. שלום כבוד הרב! שר פיתה. רב, פסח! עכשיו שהרב כנראה היה קלקל. פיתה. אין. $200. הרב, מה $200? פסח. $1,000, שתוק, אל תגיד לאף אחד. הרב, פסח! $5,000! 5,000 רובל! אין, הרב, אין! אני לא מאמין, הרב הזה, מה קרה לו? מה, הרב התקלקל? הלך לדלת השנייה. אדון ישראל, שלום עליכם. אני מאוד רציני, אפשר לחמנייה? לחמנייה? היום בלילה, לחמנייה, דיאכלו אבא ג'אנה. הרב, לחמנייה? פסח. תן לך $1,000, תגיד לאף אחד. מה? פסח! זה התירוץ, פסח, פסח. בקיצור, כולם פסח. עמד הרב באמצע הרחוב. אומר ריבונו של עולם, תראה וודקה, יש פה מלא קגבה. אם מישהו יתפסו אותו, יקרעו אותו, יש מלא שוטרים, ותראה כל רוסי שדפקתי, עם כל המשטר, יש לו וודקה. עם ישראל אין שוטר אחד שיתפוס מישהו אם יש לו חמץ או אין לו חמץ. אפילו אחד לא מצאתי, פירור לא יכול להיות. תגיד לי, יש כמו העם שלך בעולם? אתם שמעתם מה שזה? רבותיי, אנחנו לא דומים לאף אחד, תדעו לכם. אנחנו לא דומים לאף אחד. ההוא יש לו צום, הוא שוטף את הפה שלו 700 פעם ביום, שתה את כל הברז. ההוא יש לו זה, אתם זוכרים את אבו מאזן? צילמו אותו בכלא ברמדאן, אוכל זה, פסק זמן. הוא עשה פסק זמן מהרמדאן, הוא עשה פסק זמן. צילמו אותו במצלמות, פדיחה של החיים, הוא מספר להם שהוא אוכל פסק זמן, הייתי שם לו קונומיקה שיוכל. איזה? מי? מה? אתה מאמין? רבותיי, אתם חושבים שיש דברים כאלה כמו עם ישראל? אין! מי קמך כי ישראל גוי אחד בארץ? אין דברים כאלה!